ערב טוב, טוב, זה מאוד מעודד לראות מה קורה כאן הערב. כל כך הרבה אנשים שהמחאה הזו חשובה להם. אתם מבינים עד כמה המחאה הערב היא קריטית? אנחנו בזמן אמת, חברים, והזמן הזה הולך ואוזל. מסתבר שראש הממשלה והשופרות העלובים שלו מפחדים נורא מאיתנו המפגינים. הם קוראים לנו אנרכיסטים, קיצוניים, מסוכנים, פורעי חוק. שמאלנים, רחמנא ליצלן, וראש הממשלה שלנו, ראש הממשלה המבוהל, מטפטף את הרעל המסוכן הזה כבר חודשים רבים, ומעוות את המציאות כדי שתתאים לדמות הקורבן שהוא. אז ביבי, תרשה לנו לתקן אותך. אנחנו לא קיצוניים, אנחנו לא אנרכיסטים, להפך. אנחנו פטריוטים. אנחנו ישראלים וישראליות שמאוד מחוברים למקום הזה. לשפה, למנטליות, לנופים, למוזיקה, לתרבות, זיכרונה לברכה. אנחנו אנשים שמבקשים לחיות פה בשפיות ובכבוד. וכן, ברור, ישנו הווירוס הזה, ששינה את החיים שלנו ושל העולם כולו. המין האנושי קיבל זעזוע קשה. אנשים איבדו את בריאותם ואת חייהם, אחרים את פרנסתם ואת כל עולמם. בעולם כולו מתמודדים עם המגפה הזו בכל מיני דרכים. אצלנו הוקם קבינט קורונה. לא יודעת מה הקבינט הזה מעורר ביותר, עצב, בחילה או אימה. קבינט שמורכב מאנשים חסרי כישרון במקרה הטוב ומאנשים מסוכנים ונגועים במקרה הרע. לא טובת הציבור עומדת מולם, לא הבריאות שלנו, לא הבריאות הנפשית שלנו. אך ורק אינטרסים פוליטיים. ועל כל זה מנצח ביד רמה ראש ממשלה מושחת, שהוא דיקטטור בהתהוות, איש רדוף שמפחד פחד מוות להיכנס לכלא. ובשביל זה הוא יעשה הכל, אבל הכל, כולל להכניס מדינה שלמה לסגר. אנחנו בני ערובה שלו, אתם מבינים? לא מטאפורית, אנחנו באמת בני ערובה. כלואים ומפורקים, שבורים פיזית ורוחנית. אני מתחננת אליכם, בואו לא ניכנע, בואו לא נישבר. המשבר הזה לא ייפתר עד שביבי לא יצא מהחיים שלנו. נמשיך להיאבק ברוע, בחרפה, בז, בזדון ובציניות של הממשלה הזו. בואו בשארית כוחותינו נילחם בביבי. ההפגנות שלנו מטריפות אותו, חברים. אותו ואת המשפחה שלו, משפחת המלוכה, שהיום היא רקובה ומעורערת מתמיד. תודה.